אנחנו היום ביריד אומנות ואטרקציות של ילדים בתל אביב, בנמל יפו, נמל יפו 12, אתם יכולים להגיע. עכשיו אני אעשה כזה ביקור, מי היום הגיע ומה הבאנו. אתם למחסן ואתם רואים כמה פה ענק ומה שיש בו. טבעות, שרשרות, כל מיני דברים, גם כסף. מכירים, אתם גם יכולים לראות שמעניין לכם, עדיף להגיע לפה ולראות אני יפה מזרח אפרים, אני סופרת, כתבתי את הספר הימיה, ספר על נהגת מרוצים שיוצאת מבית דתי ופורצת גבולות והופכת להיות אלופת עולם. זה לילדים או זה לא לילדים, זה להורים של הילדים שבאים לפה. ספר מרתק על ערכים של בית ומשפחה מול קריירה והתפתחות אישית. אני מאוד אוהבת לבוא לכל הנמל, כן, כי זה ממוזג ויש תנועה. כמו שאני אומרת, שווה להגיע לפה ולא רק להסתובב, לראות מה יש היום במלאי. ושווה לראות את הימיה. כן. טוב, תודה. שלום. זה בסדר שאני מצלמת? ודאי. תספרי קצת. אני תולי, תערוכות טבעית. קצת יותר גבוה בגלל הרעש שלא שומעים אותך. אני עושה תערוכות טבעית בעבודת יד. כל תערוכות של שמנים טבעיים. באיכות מאוד גבוהה, למצבים שונים של היום יום שלנו. חרדות, לחץ, איזון הורמונלי, איזון רגשי, איזון של הנפש, פיזי. מוסיפה עוד פינוק וטוב לחיים, שאפשר ליהנות מהטבע שלנו ולשמור על כדור הארץ ולשמור על הגוף שלנו. מאוד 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 שווה לשמור על הטבע ועל המדינה שלנו. נכון. הכל מבחינה בעבודת יד, מחומרים טבעיים, שלא מזיקים. זה מאוד שווה, וכן, להגיע ולקנות דבר שלא עושה אלרגיה. כן, שלום. שלום. כתבתי בעיינתי ספר ספר שמספר על ילד שלא היו משתתפים דרך המוזיקה והגיע לחברים. אני גם נותנת דגש על כלי הנגינה, על הסוגים שלה, וחברים דרך המוזיקה, והחברים שלו הם בכל מיני צבעים, להדגיש את העניין של כולם שווים ובכל מיני צבעים. ספר עם ערך חינוכי קיבל הרבה ביקורות טובות. כן, גם עולים חדשים יכולים לקרוא שיש גם צלויות מתחת עוד. כן, ניקוד, ודאי. כן. כל ספר ילדים יש לו ניקוד. ספר מומלץ. גם אפשר ללמוד את השמות. כן, אני בכוונה הרגשתי את העניין של כלי הנגינה, להנגיש כלי נגינה לילדים, ודרך הספר ילדים אפילו ביקשו לנגן על אקורדיון. למה לא? שזה עשה את העבודה. כן, בכלל, אני בחרתי דווקא אקורדיון, אני גדלתי עליו, והיה חשוב לי להביא אותו לידיעת הילדים. גם אצלנו בבית ספר היה מורה שלמד את המוזיקה באקורדיון. זה היה מאוד
השולחן שלנו. מתחילים מהתכשיטים. תכירו את השלפה שלי. הנה, תסתכלו איזה עבודה מדהימה. ממוקדת והכל עבודת יד. הכל עבודת יד. תסתכלו על הצמידים. גם יש לילדים במחיר נהדר, בנות ובנים, הכל יש, רק תבואו. והצד שלי, פקימון, אני כבר אסדר, כבר עשו לי קצת בלגן, ויש רעשנים לילדים, יש רעקות, יש פה הקורומי שמישהו רוצה, יש פה הדוד קיטי, יש פה סט של בובה ורעצ'ן, סושי, קילה סושי, כמו שאחד אמרה בירד ביום חמישי, קילה סושי, סושי, יש פיות למפתחות, לעתיד, גמדים, מדוזות וכל מיני הדברים, תבואו. אבל לא לגעת. ואטרקציות לילדים, קוביות, פאזלים, ליצירה, שוב פעם אוהל של לא זוכרת באמת, אבל ילדים מאוד אוהבים, הוא מתנפח.